ראיתות, דף חף ג', מתחילים בעזרת השם, דף חף ב', עמוד ב', במשנה למטה. אין שמחה כהתרת הספקות, כך כותב המצודות דוד, שהוא אחד מהמפרשים של הספרי נביאים וכתובים, הוא כותב את זה על הפסוק במשלי, פרק ט"ו, פסוק מ', מאור עיניים ישמח לב. אז הוא מסביר שם, הארת עיניים בדבר המסופק ישמח לב. למה? כי אין בעולם שמחה כהתרת הספקות. לכן, אחת שלא עלינו הפילה ויש לה ספק האם הנפל הזה הוא נחשב ולד והיא חייבת להביא קורבן יולדת, או שיש לו תורת נפל והיא לא חייבת להביא קורבן יולדת. ואז כמובן הדין הוא שהיא מביאה חטאת העוף על הספק. הרי מה המקרה שאישה מסתפקת, האם היא חייבת להביא קורבן או שהיא לא חייבת להביא קורבן? כי יולדת שהיא נולד לה ולד רגיל, כמובן שמתי שהיא באה להיטהר לאכילת קורבנות, להיכנס לבית המקדש, היא מביאה כן של חטאת ועולה, ואז היא נהיית תאורה לגמרי. אבל אם יש לה ספק, אם היא בכלל ילדה, לדוגמה, שנולד נפל ולא יודעים האם הוא אחרי 40 יום מאז שהתחיל העיבור, 40 יום ליצירה, שאז הוא נחשב כבר ולד, ואז חייבים להביא עליו קורבן יולדת, או שעדיין לא עברו 40 יום, ואז לא חייבים להביא קורבן יולדת. כיוון שהיא בספק, אז קורבן עולת עוף, אין בעיה להביא. זה דבר שבא אפילו בנדבה, אפילו אם לא קרה שום דבר, בן אדם יכול יום אחד להחליט, אני רוצה להביא עולת עוף, ככה בן אדם יכול לנדור ולהביא. אבל חטאת, זה בא על חטא, זה בא על בן אדם שרוצה לתאר את עצמו, זה לא בנדבה. אז איך אפשר להביא? אז בדרך כלל באמת אי אפשר, אבל כאן מכיוון שזה ספק אולי חייבת, אז מביאה חטאת העוף על הספק. אומרת המשנה, האישה שהביאה חטאת העוף על הספק, אבל ספק... זה דבר בעייתי מאוד, ואדם לא נהנה מן הספק הזה. אז יום אחד התברר הספק, וניתה שמחה בהתרת הספקות, שנודע שבאמת היא ילדה נפל שיש לו תורת ולד, והיא חייבת בקורבן יולדת. אז אם עד שלא נמלקה, נודע לה שילדה ודאי. אם החטאת עדיין לא מלקו אותה, שזה הדרך במקום שחיטה שעושים בקורבן עוף, אם עדיין לא מלקו אותה וכבר נודע שהיא בוודאי יולדת, נו אז מצוין, יולדת חייבת בחטאת העוף. אז באותו רגע המצב של החטאת העוף נהיה טוב יותר, הוא משתדרג, במקום שהוא יהיה חטאת העוף הבא על הספק, הוא הפך עכשיו להיות חטאת העוף הבא על הוודאי. אז כמו שאומרת המשנה, תעשנה ודאי. והמציאות ההלכתית, דבר ראשון, שאם חטאת העוף שבאה לספק לא נאכלת לכהנים, החטאת העוף הזאת יכולה לאכל לכהנים. למה? שממין שהיא מביאה על הודעה, מביאה על לא הודעה. אותו קורבן שהיא הייתה צריכה להביא, אם היה לה ידיעה ברורה שהיא חייבת להביא קורבן יולדת, שזה חטאת העוף, בנוסף לעולת העוף, מאותו קורבן היא מביאה גם כשיש לה ספק, גם כחטאת העוף, שזה לא עדיין, גם כמביאה חטאת העוף ועולת העוף. אז לכן את אותו חטאת העוף היא פשוט הופכת מספק לוודאי. אדם שהיו לפניו שתי חתיכות בשר, חתיכה אחת של בשר חולין רגיל, וחתיכה אחת של בשר הקדש. אכל אחת מהן ואין יודע איזה מהן אכל. אז אם זה היה ספק אם הוא אכל חלב, שאדם בשוגג אוכל חלב, הוא מביא הרי חטאת. אז ספק אם הוא אכל, ספק אם הוא לא אכל, הוא מביא אשם תלוי. כאן אבל, שזה ספק האם הוא מעל, ספק אם הוא נהנה מן ההקדש, לא מביאים אשם תלוי. ולכן הוא יהיה פטור. כי המשנה שלנו סוברת כמו חכמים, שלדעתם, הדין הזה של אשם תלוי לא נאמר על מעילה. רבי עקיבא מחייב אשם תלוי כי הוא סובר שהדין של אשם תלוי נאמר גם לגבי מעילה. אם אחר כך הוא אכל גם את השנייה,
הוא אכל את שתי החתיכות, גם את החולין וגם את ההקדש. הוא לא יודע מה החולין ומה ההקדש, אבל בטוח שהוא אכל גם הקדש. אז מביא אשם ודאי, אשם מעילות, כי בוודאי מעל בהקדש. אכל אדם אחר, זאת אומרת אם אחד, אדם אחד אכל את הראשונה, את החתיכה הראשונה, והוא בא אחר ואכל את השנייה, ואז אחד מהם בוודאי אכל הקדש, ואחד מהם בוודאי אכל חולין, אבל כל אחד מהם הוא ספק אם הוא אכל חולין, ספק אכל הקדש, אז זה מביא אשם תלוי וזה מביא אשם תלוי, כי כל אחד יש לו ספק האם הוא מעל או לא, דברי רבי עקיבא. רבי שמעון אומר, שניהם מביאים אשם אחד בשותפות, והם יאמרו, אם אתה זה שאכלת את ההקדש, אז האשם הזה הוא בשבילך, אם אני זה שאכלתי את ההקדש, אז האשם הזה הוא בשבילי. וכל אחד מוותר כמובן על החלק שלו, אם הוא לא זה שאכל את ההקדש. רבי יוסי אומר, אין שניים מביאים אשם אחד. לפי דעתו אי אפשר לעשות תנאי על קורבנות. אם זה כמו חכמים, לא מביאים אשם תלוי על ספק מעילה, אז שניהם פטורים. ואם לפי רבי עקיבא, כל אחד צריך להביא אשם תלוי. מקרה נוסף, אם יש לפניו חתיכת חלב וחתיכת חולין, שומן של חולין, אכל אחת מהן, ואינו יודע איזה מהן אכל, האם הוא אכל חלב או שהוא אכל שומן, שזה מותר באכילה, השומן. אם אכל אחר כך גם את החתיכה השנייה, מביא חטאת, כי בוודאי שהוא אכל חלב, כי הוא אכל את שני החלקים ואחד מהם היה חלב. אבל אם הוא אכל אחד את הראשונה, הוא בא אחר ואכל את השנייה, אז זה מביא אשם תלוי וזה מביא אשם תלוי, כי כל אחד אולי הוא אכל חלב. רבי שמעון אומר, שני מביאים חטאת אחת בשותפות ומתנים. מי שהביא את החלב, החטאת תהיה בשבילו, והשני מוותר. מקריבים את החטאת בשביל מי שבאמת מחויב בו. רבי יוסי אומר, אין שני מביאים חטאת אחת בתנאי, אלא כל אחד מביא אשם תלוי. אם אחד היו לפניו חתיכת חלב של חולין וחתיכת שומן, אבל של קודש, של קורבן, אכל אחת מהן ואינו יודע איזה מהן אכל, מביא אשם תלוי, וזה אפילו לפי דעת חכמים, ושיש בו ספק, אולי הוא אכל חלב. אם הוא אכל גם את החתיכה השנייה, מביא חטאת על החלב, כי הוא ודאי אכל חלב, ובנוסף, ואשם ודאי אשם מעילות, על זה שהוא בוודאי גם אכל מהקודש. אדם שאוכל מהקודש הוא מועל, הוא נהנה מקודשי השם, זה נקרא שהוא מועל והוא חייב אשם מעילות. הוא עדיין אכל מהקודש, הוא צריך להביא אשם מעילות. אכל אחד את הראשונה ובא אחר ואכל את השנייה, אז יש כאן אחד שבוודאי אכל את החלב ואחד אחר שבוודאי אכל קודש. אז זה מביא אשם תלוי וזה מביא אשם תלוי, כי כל אחד יש ספק אם הוא אכל חלב. רבי שמעון אומר, שניהם מביאים חטאת ואשם בשותפות והם מתנים. אם אני אכלתי חלב, אז החטאת בשבילי והאשם רק בשבילך. ואם, כי הרי אתה אכלת אם כן את ההקדש. אם אני אכלתי את ההקדש, אז האשם בשבילי והחטאת בשבילך. רבי יוסי אומר, אין שניים מביאים חטאת ואשם אחד בתנאי, אלא כל אחד מביא אשם תלוי. עוד מקרה, אם היה לפניו חתיכת חלב, סתם חולין, ועוד חתיכת חלב אבל של קודש, שבזה יש שתי איסורים, גם חלב וגם קודש, אכל אחת מהן ולא יודע איזה מהן אכל, אז חלב הוא בוודאי אכל, כי גם זה חלב וגם זה חלב, אז אכל חלב בשוגג מביא חטאת על זה שהוא אכל חלב, ואשם תלוי גם צריך להביא על ספק כמו דעת חכמים. רבי עקיבא אומר, הוא מביא אף אשם תלוי, זאת אומרת, לא, לפי דעת תנא קמא הוא לא מביא אשם תלוי על הספק, כי זה לפי דעת חכמים שלא מביאים. רבי עקיבא אומר שהוא מביא אף אשם תלוי. למה? ספק מעילה מביאים אשם תלוי. אבל אם הוא אכל גם את השנייה, מביא שני חטאות, כי הוא בוודאי אכל שני חלבים. כמובן, מדובר פה שהוא אכל חתיכה אחת כי הוא שכח שאסור, ואז הוא נזכר. ואז הוא שכח שוב פעם, אז זה שהוא נזכר זה מחלק בין שתי הפעמים שהוא שכח. נקרא שתי העלמות, אז הוא באמת יצטרך להביא שתי חטאות, שתי חתיכות חלב שהוא אכל, אבל אחד מהם הרי גם היה הקדש, אז על זה הוא מביא אשם ואשם ודאי, על זה שהוא אכל הקדש בנוסף, מביא שתי חטאות ואשם. אכל אחד את הראשונה, הוא בא אחר ואכל את השנייה, זה מביא חטאת, וזה מביא חטאת, כי הרי כל אחד מהם בוודאי אכל חלב,
רבי עקיבא אומר זה וזה מביא מה שם תלוי, חוץ מהחטאת, כי כל אחד יש לו גם ספק, אולי הוא מעל בהקדש. רבי שמעון אומר, זה מביא חטאת, וזה מביא חטאת, כי כל אחד מהם אכל חלב, ושניהם מביאים מה שם אחד, בשותפות, וכל אחד מתנה, אם אני זה שאכלתי את החלב של הקודש, אז האשם בשבילי, ואתה מוכל, ואם הפוך, אז האשם בשבילך ואני מוכל. רבי יוסי אומר, אין דבר כזה. אין שניהן מביאים אשם אחד בתנאי, אלא כל אחד צריך להביא חטאת. אם היה לפני, אחד שהיה לפניו חתיכת חלב של חולין, וחתיכת חלב של נותר חלב, אבל זה גם איסור נותר בגלל שזה היה קורבן, שנשאר אחרי הזמן שתורה הקציבה לאכילה של הקורבן הזה. אכל אחת מהן ואינו יודע איזה מהן אכל, חלב הוא בוודאי אכל, כי גם זה וגם זה חלב, רק אולי הוא גם אכל נותר, זה הוא לא יודע. אז מביא חטאת על עצם זה שהוא אכל חלב, זה ודאי. הוא גם מביא אשם תלוי בגלל ספק, אולי הוא אכל נותר. אם אכל גם את השנייה, אז בוודאי שהוא אכל שתי חלבים. מדובר פה בשתי העלמות כמו שהסברנו קודם, הוא שכח, נזכר ושכח שוב, אבל הוא גם אכל ודאי נותר. אז הוא מביא שלוש חטאות, שתיים בגלל שהוא אכל חלב, ועוד אחד בגלל שהוא אכל נותר, ושוגג כמובן כל שלושת אלה. אם אכל אחד את הראשונה, את החתיכת חלב הראשונה, ובא אחר ואכל את החתיכת חלב השנייה, זה מביא החטאת והשם תלוי. וזה גם מביא חטאת והשם תלוי. כל אחד מהם ודאי חייב חטאת, כי הרי כל אחד מהם אכל חלב, אבל כל אחד צריך גם להביא השם של ספק, השם תלוי, כי כל אחד אולי הוא אכל, אולי הוא אכל גם את הנותר הזה. מכיוון ספק של אכילת נותר, אם הוא היה אוכל בשוגג, הוא היה מביא חטאת, בספק הוא מביא השם תלוי. רבי שמעון אומר, זה מביא חטאת וזה מביא חטאת, כי כל אחד מהם ודאי אכל חלב, אבל שניהם מביאים עוד חטאת אחת על זה שאחד מהם אכל נותר בשותפות, הם עושים תנאי שמי שבאמת אכל את החתיכת חלב שהיא גם הייתה נותר, אז החטאת השלישית היא בשבילו. רבי יוסי אומר, כל חטאת שהיא באה על חטא, חטאת שהיא באה בשביל לחפר על איזה עבירה, אין שניים מביאים אותה. ולכן במקרה הזה שיש פה נותר ואחד מהם בוודאי אכל נותר, אבל לא יודעים מי אכל נותר, לא מביאים חטאת. אבל זה בא למעט מקרים שמביאים חטאת לא בשביל לחפר. מתי? אדם שנקרא מחוסר כפרה, דיינו שהוא היה תמה, והטהרה שלו מתבצעת בשלושה שלבים. שלב ראשון הוא צריך להמתין ליום שהוא יהיה טהור, שלב שני הוא צריך לטבול, שלב שלישי הוא צריך לחכות שיהיה ערב, לא, יש פה שלב רביעי גם. שלב רביעי זה שהוא צריך להביא קורבן למחרת. אז אלה שבאמת צריכים את השלב הרביעי הזה, שהם צריכים להביא קורבן למחרת, הם לא בעצם עשו חטא, בסך הכל מה הם עשו? הם סך הכל צריכים להיטהר. אז אלה, למשל, מדברים פה על יולדת, כדומה. גם רבי יוסי מודה שאם יש פה שניים שיש להם ספק, יכולים שניהם להביא את החטאת של הספק הזו. אומרת הגמרא, למדנו במשנה שאם יש חתיכת חלב, חתיכת שומן, ואדם הלך ואכל אחד מהם, הוא לא יודע אם זה היה חלב או השומן, משהו רק אכל, הגיע מישהו אחר ואכל את החלק השני, את החתיכה השנייה, אז בוודאי אחד מהם אכל את החלב. הוא לא יודע אם זה הוא או שהחבר שלו. אז ההצעה הכי פשוטה, שיביאו ביחד חטאת, ויגידו, אם אני אכלתי את החלב זה בשבילי, ואם אתה אכלת זה בשבילך. אומר רבי יוסי, לא. שניים לא יכולים להביא חטאת אחת. מה כן? כנראה שכל אחד יביא אשם תלוי. כי כל אחד אולי הוא אכל חלב, ספק אכל חלב מביא אשם תלוי. שואלת הגמרא, אמר לי רבא לרב נחמן, לרבי יוסי, חטאת אודלו מייטוי שניהם. שניהם לא יכולים להביא ביחד קורבן חטאת, אז מה כן? האשם תלוי מייטו שניהם, אז כל אחד מהם יביא אשם תלוי. היינו תנא קמא, זה בדיוק מה שתנא קמא אומרים, שכל אחד מביא אשם תלוי. וכי תם החתיכה משתי חתיכות תיקה ביניהו, אולי נאמר שההבדל בין תנא קמא לרבי יוסי, זה האם צריך שיהיה פה חתיכה מתוך שתי חתיכות, שיוכל חתיכה אחת מתוך חתיכה, יש חתיכת חלב וחתיכת שומן, ושהוא יאכל אחד מהם, ואז יהיה ספק האם הוא אכל את החלב או את השומן, ורק אז הוא יהיה חייב אשם תלוי. שלפי דעת תנא קמא, לא צריך שיהיה חתיכה משתי חתיכות, לכן כל אחד מהם יכול להביא אשם תלוי. הראשון כשהוא אכל, באמת היה פה שתי חתיכות, אחד חלב אחד שומן, רק לא יודע מה חלב ומה שומן, הוא מביא אשם תלוי. השני שנשאר לפניו רק חתיכה אחת, גם הוא יצטרך להביא אשם תלוי. למה? כי אפילו כשזה חתיכה אחת,
אפשר להביא אשם תלוי, ולעומת זאת רבי יוסי יסבור שצריך חתיכה משתי חתיכות, ולכן רק הראשון שלפניו באמת היו שתי חתיכות, הוא כשהוא אכל אחד מהם התחייב אשם תלוי, ובזה הם נחלקו, הרי זה לא יכול להיות שבזה הם נחלקו, והתניא רבי יוסי אומר, זה מביא אשם תלוי, וזה גם מביא אשם תלוי, גם השני, שכשהוא אכל היה רק חתיכה אחת, גם הוא צריך להביא אשם תלוי, סימן שגם הוא לא צריך חתיכה משתי חתיכות, אז במה נחלקו תנקמה ורבי יוסי? התשובה הם לא נחלקו באמת. אמר לי, רק המשמלן, דמן תנקמה רבי יוסי. המשנה מלמדת אותנו שתנקמה, שלמדנו במשנה, שכל אחד מביא אשם תלוי, זה בעצם דעתו של רבי יוסי. עוד למדנו במשנה שעם אדם שהיו לפניו חתיכת חלב וחתיכת קודש. חלב הוא מיוחל, הוא אכילת חלב חייב עם חטאת. קודש עם אדם אוכל, חייב אשם מעילות. או אדם שיש לו חתיכת חלב וחתיכת חלב קודש וכולי. חתיכת חלב וחתיכת חלב נותר וכולי. הוא אכל את שתיהם, הוא מביא שלוש חטאות. גם על החלב, גם על הנותר, וגם על החלב השני. אדם שהיה לפניו, על זה בעצם ההלכה, אדם שהיה לפניו שתי חתיכות, חתיכת חלב רגיל של חולין, וחתיכת חלב של קורבן שנשאר אחרי הזמן שתורה הקציבה לו. עכשיו, על החלב הרגיל חייבים חטאת אחת בשוגג. על החלב שהוא גם נותר, אז על זה שהוא חלב חייבים עליו חטאת אחת, על זה שאכלו אותו בשוגג. אבל זה שהוא גם היה נותר ואכלו אותו בשוגג, חייבים חטאת נוספת. אדם שאכל שתי החלבים חייב שלוש חטאות. אמר לי רבה לרב נחמן, ולי תינה מישם ודאי, דנותר דקודש הוא. לא מספיק לי שהוא מביא שלוש חטאות, אני צריך שהוא יביא גם אשם, אשם מעילות. כי הוא הרי נהנה מן ההקדש, נותר זה בסך הכל הקדש, והוא נהנה מההקדש. אמר לי, אתה צודק, באמת היה צריך להביא גם אשם. למה במשנה שלנו הוא לא מביא אשם? דלת בי שווה פרוטה. מעילה זה הכי קצת שווה פרוטה. ופה מדובר שהוא אכל פחות מזה. שואלת הגמרא, והמעיקר הדעית בי שווה פרוטה עסקינן. בשתי המקרים הראשונים במשנה חייב להיות שבחתיכה יש שווה פרוטה. דקטני, כתוב במקרים הראשונים במשנה, אדם שאכל חתיכת חלב וחתיכת קודש, אם הוא אכל את השנייה הוא מביא אשם, ודאי, למה? כי הוא מעל, סימן שזה שווה פרוטה. אז אם כן, כנראה שגם כאן אנחנו מדברים על זה שיש שווה פרוטה. אומרת הגמרא, אמר לי, מה ששם מדובר שיש שווה פרוטה, היא חתיכה דלא נותר היא. לכן שווה פרוטה, אבל חתיכה של נותר היא לא שווה פרוטה, שמה מדובר חתיכת קודש, זה לא חתיכה של נותר. נותר זה כבר אחרי זמן, זה כבר לא שווה פרוטה. שואלת הגמרא, והרי למדנו, והיש אוכל אכילה אחת, למדנו משנה, דל, שיש דבר כזה שאדם אוכל, אוכל אכילה אחת, שהוא מביא ארבע חטאות על האכילה הזאת, על כזית אחד וגם אשם מעילות אחד. ושמה מדובר, אחד מהחטאות זה שהוא אכל נותר, וגם הוא חייב משום מעילה, אז רואים שיכול להיות על נותר גם כן חיוב של מעילה. אמר לי, נכון, יכול להיות נותר שחייבים עליו מעילה, אבל זה נותר אחר מהמקרה שלנו. ההיא בגסה, הוא אוכל אכילה גסה, אז יכול להיות שתהיה שווה פרוטה. וההיא, במקרה שלנו, מדובר בדקה שהוא אוכל קצת, וקצת אין פה שווה פרוטה. הנה, מתירוץ נוסף, ההיא במשנה שם מדובר בימות הגשמים, שאחרי הזמן שהקציבו לאכילת קורבן עדיין הבשר טרי והוא שווה עדיין פרוטה, ואחר מדובר בימות החמה שהבשר מאוד מהר פג התוקף שלו, הוא כבר לא כל כך שווה, אחרי שהוא כבר כמה ימים מחוץ, אין קירור, לא היה קירור בזמנם, אך בשמש מקופחת עליו אז הוא לא טוב, לכן הוא לא שווה פרוטה. למדנו במשנה שאם היו לפניו חתיכת חלב וחתיכת חלב שהוא גם נותר, אכל אחד את הראשונה חולי, זאת אומרת בהמשך שמה כתוב שבא אחר ואכל את השנייה. רבי שמעון אומר, זה מביא חטאת וזה מביא חטאת, כי כל אחד מהם אכל חלב, וחוץ משניהם מביאים חטאת נוספת בתנאי, בגלל הנותר שאחד מהם אכל, והם עושים תנאי, אם אתה אכלת אז זה יהיה בשבילך החטאת, אם אתה אכלת את הנותר, החלב שאתה אכלת, אם הוא גם היה נותר אז החטאתי בשבילך, ואם זה אני, אז החטאת הנוספת היא בשבילי. אמר לי רבה לרב נחמן, ומי אמר רבי שמעון, איסור של נותר חל על האיסור של חלב? מה זאת אומרת? יש פה חלב, שזה אסור בגלל חלב, איך יכול להיות שיחול על זה גם איסור של נותר? רבי שמעון סובר שאיסור חל על איסור? אמנם, שאנחנו מכירים שיש מקרה
הוא לא סתם מקרה רגיל של איסור חל על איסור. יש מקרה של איסור שהוא גם איסור כולל, שהוא כולל דברים נוספים. כי הרי האיסור של חלב זה רק איסור חלב, אבל איסור נותר כולל גם את החלקים האחרים של הבשר. אז אולי במקרה כזה איסור כן חל על איסור? לא. רבי שמעון גם באיסור כולל סובר שאין איסור חל על איסור. מה הראיה? והתניא, רבי שמעון אומר, האוכל נבלה, זה איסור אחד, ביום הכיפורים, שזה כולל את שאר האכילות, יום כיפור אסור לאכול שום דבר, פטור מהכרת של יום הכיפורים בגלל שהוא חייב כבר על האיסור של נבלה. אז רואים שגם באיסור כולל סובר רבי שמעון שאין איסור חל על איסור. היום הכיפורים זה ודאי כולל, כי יום הכיפורים לא רק נותר אסור לאכול, יום הכיפורים שום דבר אסור לאכול, אז זה כולל את שאר האכילות, לא רק נבלה אסור לאכול, אלא שום דבר אסור לאכול, אז זה כולל שאר האכילות, ובכל זאת זה לא חל על האיסור של נבלה לפי רבי שמעון. אז למה כאן סובר רבי שמעון שהאיסור של נותר חל על האיסור של חלב? אמר רב ששת בריידה רבידי, דובר פה כגון דאכל קוליה בחלבה, הוא אכל את הכליה עם החלב שעל גבי הכליה. אז על הכליה, על הבשר, הוא חייב משום נותר, ועל החלב, הוא חייב על חלב. כל אחד מהם זה דבר בפני עצמו. שואלת הגמרא, וכוליה בחלבה נמי, למה שיהיה חייב שתי חטאות? הקאי עלי באיסור עולין. הרי אסור לו לאכול את הכליה הזאת, כי זה הרי בשר של קורבן. שזה אמור לעלות על גבי המזבח, וזה אסור באכילה, ואיך יעתי איסור נותר, חיל עלי, איך יכול לחול על הבשר הזה של הכליה שחייבים להקריב אותה למזבח, איך יכול לחול על זה איסור של נותר? הרי יש כבר איסור קודם באכילה של אותו כליה, כי זה צריך לעלות על גבי המזבח. וכי תהם מסביר לי לרבי שמעון, דנותר איסור חמור הוא. סבר רבי שמעון שמכיוון שנותר הוא איסור יותר חמור מאשר סתם לעלות על גבי המזבח. אז לכן, למה זה יותר חמור? כי חייבים עליו גם קראת. נכון, שסתם ככה הימורים שעולים על גבי המזבח, אסור לאכול אותם, אבל מי שיאכל אותם לא יהיה חייב קראת, אבל נותר מי שאוכל כן חייב קראת, אז אולי זה יחול וחייל על איסור דקל, דאולין, שהוא רק לאו, רק מצוות לא תעשה. אומרת הגמרא, זה אי אפשר להגיד שרבי שמעון סובר שאיסור חמור חל על איסור קל, והנבלה דה איסור קל הוא, נבלה זה רק מצוות לא תעשה, ויום הכיפורים דה איסור חמור הוא, זה איסור של חיוב קראת. ולא קעת איסור יום הכיפורים דחמור וחייל על נבלה דקל הוא. אתה היית מצפה שיש פה איסור, נבלה, מאוד מאוד מכבדים. אין מה לומר, נבלה זה דבר שאסור, זה לא תעשה. אבל אתה משווה את זה ליום הכיפורים, עם כל הכבוד, שזה חיוב קראת. אז זה ודאי יחול על האיסור של הנבלה, ככה הייתי אומר. אבל אנחנו רואים שרבי שמעון לא אומר ככה. רואים שגם איסור חמור לא חל על איסור קל. אז אם כן, למה איסור של נותר חל על איסור של כאלה חלקים של קורבן שצריכים לעלות על גבי המזבח, שהם אסורים באכילה גם בלי שהם יהיו נותר? אלא אומרת הגמרא, בקודשים גלי רחמנה דעת איסור חל על איסור. התורה מרבה שלגבי קורבנות, לגבי קודשים, איסור כן יכול לאכול על איסור אחר, ולכן חל איסור נותר על איסור חלב שיהיו חייבים גם משום נותר. מהראיה שבקודשים איסור חל על איסור? דתניא, כתוב לגבי האיסור לאכול קורבנות כשאדם הוא טמא. אדם טמא לא יכול לאכול קורבנות. הפסוק שמה אומר, ונפש כי תיגע בכל טמא. שם בהמשך כתוב, ואכל מבשר זבח השלמים אשר להשם. אדם טמא אוכל מקורבנות שלמים, ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. כך אומר הפסוק. הפסוק אבל כותב, מבשר זבח השלמים אשר להשם. מה דורשים מהמילים אשר להשם? לרבות את האימורים. הרי האימורים זה החלק של הקורבן שמקריבים על גבי המזבח. אז גם אם אדם אוכל מהאימורים, בתומה הוא יהיה חייב קראת. ואימורים? מותר לאכול בשר של אימורים? אסור לאכול בשר של אימורים. אז איך חל על זה איסור של אדם שאוכל בתומה? שאדם טמא שהוא אוכל את הקורבן? גם אם הוא טהור הרי אסור לו. אז אם הוא טמא, לא חל איסור של טומאה על איסור עולים לכאורה, ובכל זאת התורה אומרת שזה כן חל. וחלב קאי עלי באיסור קראת. את החלב של האימורים חייבים כבר קראת בפני עצמו, כי הרי חלב חייבים עליו קראת. וקאת איסור טומאה חיל עלי. אתה רואה שהתורה אומרת, אדם טמא, אכלת קורבנות שמקריבים על המזבח? חייבים על זה לבד קראת. רגע, אבל הוא כבר... הרי זה כבר אסור בלי, גם אם האדם לא טמא, אז איך חל איסור טומאה על הקורבן הזה? רואים פה שבקודשים איסור חל על איסור.
תדע שכן הוא. יש לי עוד ראיה שבקודשים איסור חל על איסור. דהרבי סביר אלי איסור חל על איסור. ככה רבי סובר, איסור חל על איסור. ואני מילי איסור חמור על איסור קל. לא סתם איסור חל על איסור, אלא רק איסור חמור חל על איסור קל. אבל איסור קל על איסור חמור לא. אם פה יש איסור חמור, לא יבוא איסור קל ויצטרף גם כן לאיסורים פה. לא, איסור קל לא יכול לחול על איסור חמור לפי דעתו של רבי. ובקודשים שמינן לי דאמר איסור קל על איסור חמור, נעמי חייל. אנחנו רואים שבקודשים אפילו אותו רבי סובר שגם איסור קל יכול לחול אפילו על איסור חמור. איפה רואים את זה? דאמר דהה איסור מעילה קל הוא. אדם שנהנה מן הקודש, מן הקורבנות, אדם שנהנה מדברים שהם קודשי השם, מקדש, זה איסור מעילה, זה איסור קל. למה זה איסור קל? כי זה רק מיטה בידי שמיים. מה כזה, זה כל כך קל מיטה בידי שמיים? שמשמור, שלא נגיע, לא נדע מצרות. כן, אבל עדיין, אם בן אדם משוגג, נהנה מקודשי השם, הוא לא יהיה חייב חטאת. כי חטאת חייבים רק על דבר שבזדון חייבים קראת, אז בשוגג חייבים חטאת. אבל אם בזדון חייבים מיטה בידי שמיים, אז בשוגג לא חייבים חטאת. לכן זה נקרא איסור קל. ואיסור חלב, איסור חמור, כי הרי העונש של אכילת חלב זה קראת. ואתי איסור מיטה של מעילה של ענה מקודשי השם, וחייל על איסור קראת. של חלב, שזה איסור חמור, איך אנחנו רואים את זה? דתניא רבי אומר, פסוק אומר כל חלב להשם, זה בא לרבות אימורי קודשים קלים למעילה. מה שכתוב כל חלב להשם, שזה הכוונה שיש איסור מעילה ליהנות מקודשים קלים אפילו. ומעילה הרי זה רק איסור מיטה, בידי שמיים, וחלב קראת. וכחיל על איסור חלב שהוא איסור קראת הוא, איך זה חל? זה הרי איסור יותר קל. שמע מנה בקודשים גל יקרא שאיסור חל על איסור אפילו במקרים שבדרך כלל לא חל על איסור. שואלת הגמרא והתניא רבי שמעון אומר, אין פיגול בעולין ואין נותר בעולין. אדם שאוכל הימורים של קורבן, שזה צריך לעלות על גבי המזבח, או שזה נותר או שזה פיגול, הוא לא עובר משום נותר או פיגול חיוב קראת בפני עצמו. כי זה כבר חל באיסור של, שאסור לאכול את הבשר הזה בגלל שזה אמור לעלות על גבי המזבח. אז רואים מפה שאפילו איסור חמור לא חל על איסור קל. כי איסור לאכול בשר שאמור לעלות על גבי המזבח זה איסור קל, זה במיטה בידי שמיים. והאיסור החמור של נותר ופיגול לא חל על האיסור הקל הזה. אז קשה על רבי שמעון, בשנה שלנו מחייבים על חלב משום נותר. רואים שכן חל איסור על איסור, אלא אומרת הגמרא תנאי היא ואליבא דרבי שמעון. כן, הרי במשנה שלנו רבי שמעון כן סובר שאיסור חל על איסור, איסור פיגול חל על איסור קל. אומרת הגמרא, כן, איסור פיגול חל על קודשים, איסור נותר חל על קודשים. אלא אומרת הגמרא יש מחלוקת תנאים בדעתו של רבי שמעון. תנאי ואליבא דרבי שמעון, דיקא דאמרי, יש כאלה אומרים שרבי שמעון סובר בקודשים איסור חל על איסור, וכך סובר התנא של המשנה שלנו. ואיקא דאמרי בדעתו של רבי שמעון, שבקודשים נמי אין איסור חל על איסור, וזה התנא של הברייתא שלא חל פיגול ונותר על עולים על גבי המזבח. שואלת הגמרא, ולמה דאמר שלפי רבי שמעון בקודשים נמי אין איסור חל על איסור? אז כל חלב להשם, שמזה למדנו שמרבים אימורי קודשים שיש בהם, אימורי קודשים קלים גם, שיש בהם דין מעילה, מה יביד לי? איך חל איסור מעילה על איסור חלב? עונה הגמרא, מוקים לי בוולדי קודשים, ומוקים את זה באימורים ולדות של בהמות קודשים, באימורים של ולדות של בהמות קודשים, קורבן שנולד לו ולד, והוולד הזה גם יש לו דין של הקורבן, וצריך להקריב את האימורים שלו על גבי המזבח, האימורים של הוולדות האלה, על זה אנחנו נאמר שיחול איסור מעילה על איסור חלב. נכון שיש פה חלב, שיש עליו איסור אחד, יחול על זה דין מעילה, ואפילו לפי רבי שמעון, בדעה שסובר, בברייתא שסובר שאין איסור חל על איסור, אפילו בקודשים, איך יחול מעילה על חלב?
מדובר פה שזה ולדי קודשים, הם נולדו קדושים, וכשהם נולדו גם יש חלב וגם קודשים בבת אחת. אז מי אמר שיחול חלב ואז הקודשים לא יחול על זה? אולי יחול קודשים והחלב לא יחול על זה? בבת אחת כן חל איסור על איסור. נקסב רב ולדת, ולדי קודשים בהווייתן יהיו קדושים. מתי נהיה הקדושה בקורבן? לא מתי שהוא מתחיל להיווצר, אלא רק מתי שהוא נולד. ואז גם נהיה איסור של חלב מתי שהוא נולד. תתרוויו בהדדי אתו. שניהם באים ביחד, האיסור של מעילה והאיסור של חלב באים ביחד, ואז כן חל איסור של מעילה על איסור של חלב, גם לפי רבי שמעון, לפי הדעה שסוברת, שבדרך כלל אין איסור חל על איסור, אפילו בקודשים. הדרן הלך, דם שחיטה, ועד כאן השיעור על דף כ"ג.